היי, אני תומר לנקרי, בן 24 וסטודנט למדעי המחשב ויזמות באוניברסיטת רייכמן. לא חשבתי שאני אתחיל את הלימודים ואכנס עם חיוך לאוניברסיטה בכל פעם. המקום ממלא אותי ונותן לי תחושת שייכות. מגיל צעיר ידעתי שאהיה חייב לעבוד קשה כדי להצליח. ואני מרגיש שאני רעב להצלחה ואני אעשה הכל בשביל להגיע לזה. כי אין לי ברירה אחרת. ככה אני חי. אני קם כל בוקר כדי להיות יותר טוב מהאני של אתמול. במהלך השנה עברתי כמה קורסים ביזמות. המשמעותי ביותר ביניהם היה יזמות מ-0 ל-1. בניתי עם הצוות שלי מוצר בשם Agger AI. דיברנו עם מומחים, חקרנו את השוק ובנינו MVP. ואפילו הצגנו פוסטר על המוצר בכנס גרינפלואנס שנערך באוניברסיטה. בנוסף לקחתי חלק במועדון הגרינביז והביטקוין שהרחיבו לי עולמות חדשים, וכך הרחבתי את רשת הקשרים שלי. בנוסף הלכתי לכמה הרצאות מהניוזלטר, ביניהן גם זו של גרשון שפירא, יזם מדהים שלמדתי ממנו המון על אתגרים ומכשולים לאורך המסלול היזמי. הייתי בקורס ניהול פרויקטים עם מאנדיי, ששם למדתי את החשיבות של סדר וארגון בהתייעלות של תהליכים בחברה. כל זאת למרות תואר עמוס בשנה א' במדעי המחשב, ו3 חודשי מילואים בסמסטר ב' כלוחם. אני מאמין שיש בי המון לתת לתוכנית, ואני רוצה ללמוד מהטובים ביותר. ולכן כדאי לכם לקבל אותי לתוכנית.